למי הצבעת בבחירות האחרונות ולמי הצבעת בבחירות הקרובות? ביבי. ועכשיו אני קצת מאססת. מאססת? בבחירות הבאות מאססת, כן. מה קרה? לא יודעת, חלו שינויים. במדינה יש שינויים. מי לדעתך צריך לעמוד בראשות מפלגת ה... סליחה, האם ההחלטה לסגור את שדה דוב נכונה לדעתך? אני לא כל כך יודעת בדיוק גם למה סגרו, ככה שאני באמת לא יודעת מה היו השיקולים. אבל בכללית, כפי שאני רואה, שזה ממש נזק לתושבים באילת. זה שירת אותם, וזה ככה אני בסך הכל, אבל כאילו במדויק אני ממש לא מבינה למה סגרו את זה. אוקיי, מה לדעתך צריך לעשות כדי להתמודד עם הגירעון בתקציב של המדינה? תשמע, אני רוצה להגיד לך, כיוון שבחרתי בביבי, אני יודעת שמבחינת הכלכלה, לפחות הוא ניסה לייצב, ואכן הכלכלה יציבה. אז אני נותנת לאנשים שמבינים יותר ממני לנהל את הכלכלה. במה לדעתך המפלגות צריכות להתמקד בבחירות הקרובות? תשמע, האמת היא, אותי אישית מטריד המצב הביטחוני. ואני חושבת שצריך להתמקד במצב הביטחוני והבריאותי, ואז אולי המדינה שלנו תראה אחרת. אני סומכת על אלה שהולכים ורוצים לנהל את המדינה, אכן ינהלו אותה בתבונה ובהבנה, ובאמת באמת מתוך שליחות, ולא מתוך זה שכל אחד חושב איפה אני ואיפה הכיסא שלי. אם הם נבחרי ציבור, לדעתי, הם צריכים לחשוב באמת באמת על העם ועל המדינה, כי אין לנו מדינה אחרת. ואילת שקד, איפה לדעתך היא צריכה למצוא את מקומה? תשמע, אני חושבת שאילת שקד עשתה טעות מההתחלה, והיא נפרדה מהמפלגה שהייתה לה. אני לא יודעת איפה היא תהיה היום, כי נראה לי שהיא הפסידה המון בזה שהיא... נפרדה יחד עם בנט, ואני מאחלת להצלחה, כי בסך הכל בחורה מאוד מוכשרת ויש לה מה לתת. אני מאחלת להצלחה איפה שהיא תהיה. איפה לדעתך תצליח יותר עם נפתלי? אני ממש לא יודעת. אני יודעת שאין לה כניסה לליכוד, אבל אני לא חושבת שתהיה לה כניסה לליכוד, אם כי יש לה הרבה הרבה מה לתרום. אוקיי, ושאלה אחרונה. כן. מי אחראי להחלטה שהולכים שוב לבחירות? תראה, מי שהחליט בסופו של דבר זה ביבי, אבל נראה לי שהרבה יש לו לליברמן יד בזה. ככה אני חושבת. אני לא יודעת. אני חושבת. כי זה חבל. זה באמת חבל. ואני לא יודעת, כי נראה לי שהסיכויים קצת לביבי, לא יודעת, ירדו. אם כי אני חושבת שהוא באמת ראש ממשלה טוב, ואני חושבת שבסופו של דבר שגם אני אתמוך בו, עם כל ההיסוס שלי. הישראלים יוצאי העדה האתיופית מוצדקת או שמה יצאה משליטה? אני חושבת שהם צודקים מאוד. זה כבר מגיע לממדים מאוד לא נעימים, עד כדי ירי, שזה כבר עבר את הגבול. והם כל הזמן, במשך כל השנים שהם פה, הם כל הזמן מרגישים נחותים, מרגישים שונים, ואני חושבת שזה לא פייר לתת להם להרגיש כך. צריך לתת להם להרגיש, אם הבאנו אותם כבר לארץ, צריך לתת להם את כל מה שמגיע להם, כאילו את היחס הנכון, את מה ש... כל מה שהאזרח שלנו מקבל צריך לדאוג גם להם באותה מידה. למה שזה יעשה? ההסדרה מול עזה תחזיק מעמד, או שהסבב לחימה הבא עוד רגע איתנו? הסבב עוד רגע יגיע לדעתי. עם עזה זה בעיה שלא תיפטר. זה בעיה רצינית מאוד, וחבל שזה כך. מה דעתך על חזרתו של אהוד ברק לפוליטיקה? אני חושבת, אני קודם כל לא מסמפתת אישית
את אהוד ברק, כי אני חושבת שהוא כל הזמן משמיץ ומשמיץ ומשמיץ את ראש הממשלה שלא בצדק. אני חושבת שנתניהו הוא מנהיג מעולה, יש לו יחסים טובים עם חול, עם ארצות הברית, עם טראמפ, והוא עושה עבודה מאוד טובה לנו בחול וגם פה בארץ. אני חושבת שהוא עושה את המקסימום שהוא יכול, וההשמצות של ברק לא יועילו לו. האם לדעתך החלטה לסגור את שדה דוב נכונה? ממש לא, אני חושבת שזה היה טעות גדולה. קודם כל אנחנו נפסיד תיירים, אנשים שזקוקים ל... אנשים חולים שזקוקים לטוס למרכז הארץ, לבתי חולים, זה היה משרת אותם, ואני חושבת שזה היה טעות, זה חבל, כולם רק מפסידים מזה. למי הצבעת בבחירות האחרונות ולמי תצביעי בבחירות הקרובות? אני הצבעתי לנתניהו ואני אמשיך להצביע לנתניהו. הליכוד אצלי זה למעלה. לדעתך החלטה לסגור את שדה דוב נכונה? אין לי דעה בנוגע לזה. אוקיי, לא חייבים לדעת. מה לדעתך צריך לעשות כדי להתמודד עם הגירעון של המיליארדים בתקציב המדינה? להעלות מיסים ולקצץ מכל מה שאפשר. אין משהו אחר, האמת. או לעלות מיסים וגם לקצץ במשרדים וזה. נשמע טוב. למי הצבעת בבחירות האחרונות ולמי הצבעת בבחירות האחרונות ולמי תצביע בבחירות הקרובות? האמת, בבחירות האחרונות כחול לבן, ובבחירות האלה אני עדיין מתלבט. מתלבט? כן. בין מה למה? בין איזה מפלגות? האמת, אני לא יודע. אני מתלבט, נראה, נחשוב. אם כבר בחירות, אז במה לדעתך צריכות המפלגות להתמקד בקמפיין שלהם לבחירות הקרובות? קודם כל, בכלכלה, באנשים, באזרחים, בתי חולים, כל מה שקשור לאוכלוסייה, זה הכי חשוב, בחברות ביטוח שמשחקות איתנו, בבנקים, בכל הדברים האלה שנוגעים לאזרחים, זה הדבר העיקרי. לדעתך, מחאת הישראלים יוצאי עדה אתיופית, האם זה מוצדק או שמה הם יצאו משליטה? שמה, מה שהאתיופים עשו? לדעתי הם יצאו מהשליטה. הם יכלו להפגין, הכל בסדר, יכלו לעשות הכל, אבל בלי לפגוע באנשים. ושאלונת אחרונה. לא, אתה יכול להמשיך, יש לי כוח. אוקיי. מי לדעתך אחראי להחלטה שהולכים שוב לבחירות? אני חושב זה ביבי. מדוע? כי אם יכול להיות, אני לא יודע, אני מתאר לעצמי, אם הוא היה מוסר את המפתחות לנשיא, הנשיא היה מעביר את זה נאמר לכחול לבן, ואני לא יודע מה שהיה קורה. אבל לפי הדברים האלו היה צריך לעשות. אם לא היו מתקיימים, אם לא היו יכולים להקים בחירות, אז היו מפזרים, היו שוב פעם בחירות. אבל אני רוצה לומר לך, אני חושב שזה יהיה אותו דבר. חבל רק על הכספים. זו דעתי. אוקיי, אחרי מינוי סמוטריץ' לשר התחבורה, האם אתה בעד או נגד עבודות בשבת? אני בעד, בעד... בעד או נגד עבודות בשבת? תראה, דברים שהם דחופים ויש צורך, בעד. אם יש דברים שאין צורך, אז לא צריך. אפשר לשמור גם על השבת אם אין צורך.
עידן מרדכי, האם לדעתך צריך לסגור את שדה דוב או להשאירו פתוח? לדעתי היה צריך לסגור אותו מזמן, מכיוון שהשטח יותר מדי יקר וחסרים המון בתים בארץ. זה חלק מהבעיה. אוקיי, מה לדעתך צריך לעשות כדי להתמודד עם הגרעון בתקציב של המדינה? קיצוצים דרסטיים, אבל לא לרוחב. לא לרוחב אלא על פי צרכים. לדוגמה, המענקים כלשהם לכל מיני גופים, לבטל אותם בשלב זה, והתקציב עצמו רק לצרכים שוטפים של המדינה. למי הצבעת בבחירות האחרונות ולמי תצביע בבחירות הקרובות? אני חבר מפלגת העבודה, ואתמול הצבעתי לאמיר פרץ, ואני גאה על כך. מי לדעתך אחראי להחלטה שאנחנו יוצאים לבחירות נוספות? ראש הממשלה ביבי נתניהו. כל הדרכים מובילות לזה שהוא מנסה להתחמק ממשפט. הלוואי ויצא זכאי, אבל אסור היה לו להתחמק מזה, אלא ללכת בראש מורם, להתמודד מול הבעיה ולקוות שיזכה. במה לדעתך צריכות המפלגות להתמקד בקמפיין הבחירות שלהם? לדעתי רק כל מה שקשור לטובת המדינה בלבד, לא אינטרסים מפלגתיים צרים. אוקיי. ואחרי המינוי של סמוטריץ לשר התחבורה, אתה בעד או נגד עבודות בשבת? אני נגד, מכיוון שכל מטרתו היא לכבוש עוד שטחים ועוד שטחים, ולדעתי זה לא הזמן בכלל לחשוב בכיוון הזה, אלא ללכת בדרכים אחרות. אוקיי, ומה דעתך על חזרתו של אהוד ברק לפוליטיקה? אני שמח שזה מעורר קצת מה שלא היה עד עכשיו. אני מקווה שהוא יישאר, ושכל מטרתו לא להרוס כפי שהוא עשה בעבר, אלא באמת לבנות. הבנתי. ומה היא דעתך על מחאת העדה האתיופית? האם היא מוצדקת או שמה יצא משליטה? מוצדקת, אבל כנראה שלא היו מעצורים ואיבדו את השליטה בסופו של דבר. מה דעתך בנושא המחאה של בני העדה האתיופית? האם הם עברו את הגבול או שמה זה מוצדק? אני אגיב על זה קודם כל כיו"ר ועדה בלשכת המגשרים בישראל. אנחנו כמגשרים חושבים שכל דרך להידיין בה באופן גישורי, הוא יהיה הרבה יותר נכון לעשות את זה כאשר הצדדים ימצאו נציגים, שיפנו, ישבו יחד, ידברו, ישבו על שולחן דיונים, יגיעו להסכמות, יגיעו להבנות, ינסחו אותם, יישמו אותם, ואנחנו מאמינים שרק בדרך של גישור ניתן לקבל תוצאות ולהגיע, מה שנקרא, בעזרת ייצוג נכון של האינטרסים של כל הצדדים, במחאה לגיטימית שניתן גם לבצע אותה, כמובן, בדרכים חוקיות, ולכן אנחנו תמיד, תמיד, תמיד נמליץ על גישור. הבנתי. שאלה נוספת, ברשותך? כן. באיזה נושאים צריכות להתמקד המפלגות בקמפיינים שלהם לכנסת הקרובה? אני אענה על זה גם כמגשר. אנחנו מאמינים תמיד שכל מפלגה צריכה להציע את האינטרסים שלה, את מה שהיא בעצם רוצה להציע לאינטרס של הבוחר שלה, באופן שבו הדיבור יהיה פחות מתלהם ולא בעד, לא להצביע עבור מי אלא עבורם. זאת אומרת, לייצר את המצב שבו הקמפיין יהיה חיובי. קמפיין חיובי ישיג תוצאות תמיד הרבה יותר טובות מקמפיין שלילי. הבנתי, וכמגשר שמה, מי לדעתך אחראי על הפירוק הכנסת וקירובנו לבחירות נוספות? אני חושב שמדובר פה בעצם בניצול הזדמנות מסוימת, וכאשר שוב פעם
כאשר לא דואגים למלא את האינטרסים של כל אחד ואחד בשולחן הדיונים, תמיד בסוף הדברים יכולים להגיע לתוצאה הלא רצויה. יש מה שנקרא פשרה שבה אף אחד לא מרוצה, ככה מזהים פשרה טובה שאף אחד לא מרוצה, ויש את בעצם הליך של גישור, שאני תמיד אמליץ לכל מפלגה ללכת להליך של גישור מול המפלגה השנייה, שבה בעצם מגיעים להסכמות הרבה יותר טובות.